תודה רבה, עירית. אז קודם כל, שלום לכולם. שמח להיות פה במפגש הזה של הפרויקטים המצטיינים, לתת להם חשיפה נוספת, לשמוע, ללמוד. אנחנו מדברים על הפרויקטים שבעצם הם עוד משנה שעברה, מהתחרות של השנה שעברה, והנה אוטוטו, אנחנו כבר פה לקראת התחרות של הפרויקטים המצטיינים של שנת 2022. יש לנו פה מגוון של הצגות, אם זה של כלל ביטוח, של מנור המבטחים, אני רואה משרד החקלאות, רשות האוכלוסין והגירה, חברת חשמל, מגוון של חברות וארגונים, ובסוף הרצאה מרתקת של דוקטור רועי צזנה. זו שוב הזדמנות להגיד תודה לפרופסור ניב החיטוב שמוביל מדי שנה את ועדת השיפוט, וכמובן לעירית חצרנו שכבר שנים רבות מובילה ומנהלת את הפעילות הזאת של התחרות של הפרויקטים המצטיינים. צפויה לכם עבודה גדולה, עירית, ניב, לקראת החודשים הקרובים של הוועידה עם הפרויקטים החדשים. אז כמה מילים ככה על הלשכה, למי שעוד לא מכיר את הלשכה. הלשכה, עמותה ציבורית שלא למטרות רווח, פלטפורמה לפעילות מקצועית ענפה במהלך השנה, המון המון פעילות שאנחנו עושים, ובעצם מהווה בית מקצועי לקהילת הייטק, 14 מרכזי מצוינות, קהילות מקצועיות שפועלות ללא לאות במהלך השנה, מיטאפים, מפגשים, הסמכות מקצועיות, נטוורקינג וכן הלאה, לצד פורומים ומועדוני מנהלים, כמו שאתם רואים פה בשקף, לא ארחיב, הרבה מאוד פעילויות. אנחנו הולכים וצומחים במהלך השנים, של הצטרפויות של עוד ועוד ארגונים כחברים בלשכה במסגרת החברות הארגונית, חברים אישיים שמצטרפים ללשכה, אנחנו מונים היום כבר מעל 40 אלף חברי לשכה, וזה הולך וצומח, וכמו שאתם רואים, סדרה עצומה של אירועים ומפגשים שאנחנו עושים, כדוגמת האירוע הזה, אירועים פיזיים וכן הלאה. רק ככה להתרשם, אתם יכולים לראות את לוח האירועים של 2022, שעל חלק גדול מהמפגשים האלה כבר אפשר לעשות וי, אנחנו כבר בחציון השני של הפעילות של השנה, ואנחנו לקראת הוועידה השנתית שלנו, ועידת ישראל לטכנולוגיות המידע, 2022, אירוע פסגה, אירוע סיק, אפשר להגיד מדי שנה, שמנקס פעילות של שנה שלמה. הוועידה השנה הולכת להיות ב-14 לנובמבר, ועידה גדולה, יותר גדולה מאשר הייתה בשנה שעברה, שהשתתפו מעל 1,800 איש, כמו שאתם רואים במעמד נשיא המדינה, מליאת בוקר מרתקת, מסלולים מקצועיים, 8 מסלולים בתחומים החמים ביותר. אנחנו הולכים לעשות השנה אירוע מיוחד, אירוע מטאברס, עם שולחנות עגולים, עם תצוגות, עם הדגמות, מתחם מטאברס של התנסות אישית וכן הלאה בתחומים שונים. קיצור, ועידה באמת מעניינת. אנחנו ביום ראשון נפתח, פותחים את הרישום, לצערנו מספר המקומות מוגבל, אז אקדימו להירשם כל מי שמעוניין להצטרף ולהיות, ואני מאוד ממליץ לכם. זהו, אז זה ככה ברמה כוללת. אני מזמין אתכם גם להצטרף כחברים פורמליים בלשכה, זו הכתובת של האתר שלנו, אפשר להצטרף ללשכה וגם כמובן לקבל את ההנחה לכרטיסים לוועידה כבר באותה הזדמנות, וליהנות מכל הפעילות השנתית הכוללת של השנה. אז אני מאחל לכולנו שיהיה לנו מפגש פורה ומעניין, אני בטוח שכך יהיה. עירית, אני מחזיר אלייך את השרביט, תודה ותהנו. תודה רבה. ניב, אתה איתנו? פרופסור כן, ניב? אני איתכם. אני פשוט רוצה לי לעבור מהטלפון למחשב, זה הרבה יותר נוח לי. אז זה ייקח עוד דקה. את יכולה להתחיל, עירית. אולי אני אתחיל, ואחר כך נעשה את הסיכום המציגים לפני המעבר לדוקטור רועי צזנה, אם זה מתאים. ואני אתחיל. אז קודם כל, אני ממש שמחה להיות פה ולראות את כולם, וגם את ההיענות ואת המשתתפים. יושבים איתנו, מלבד פרופסור ניב החיטוב, שהוא יו"ר הוועדה, לפחות שניים מהחברים שלנו לצוות השיפוט, רז אייפרמן ודורון יצחקי. אני לא רואה את פרופסור מיכה חנני יושב איתנו, אבל כולנו עובדים מאוד קשה ומאוד מאוד נהנים מהתהליך. יורם מעביד אותנו מאוד קשה, כי ככל שהלשכה צומחת,
כמות הפרויקטים גדלה בצורה בלתי אקספוננציאלית, כולם רוצים לעזוב כל שנה כמות העבודה ענקית, אבל אנחנו לא נותנים להם, לא נותנים לשופטים לערוק. עכשיו, בכל שנה כשמסתיים תהליך של שיפוט, המשפט שאנחנו חוזרים אליו זה חבל שאחרים לא רואים. אנחנו משתדלים לפחות לזוכי הפרסים הראשונים לתת במה לוובינר הזוכים, ויש כל כך הרבה פרויקטים מקסימים שממש זכות לשתף בהם, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, פשוט לשתף בעשייה הדיגיטלית המרהיבה. הנושא שבחרנו הפעם הוא השירות הדיגיטלי המתקדם, וניסינו לבחור מגוון מעניין מאוד של פרויקטים ושל ארגונים, שכל אחד עושה משהו שעוזר לכל אחד מאיתנו, גם ברמה פרטית, גם ברמה לאומית, ואפילו ברמה בינלאומית. וניב, להתחיל או להמתין קצת? האמת היא שאין לי הרבה מה להוסיף על פני מה שאמר. אני חושב שהפרויקט של הלשכה, של הפרויקט של תחרות הפרויקטים, זה אחד הדברים היותר נפלאים שהלשכה עושה, ושמענו שהיא עושה הרבה דברים מפי יורם. אנחנו מקבלים עבודות ממש נהדרות ומאוד מאוד מתלבטים במי לבחור וכמה לבחור, ובאמת הרחבנו את ספקטרום הפרסים, כיוון שבהתחלה דובר על שלושה פרסים, ועכשיו זה שלושה פרסים כלליים ועוד מספר מובילים לפי תחום. ואני קורא לכל אלה שמקשיבים עכשיו שיפעלו להגיש פרויקטים, ושימו לב גם שהתאריך הוא הפעם קשיח מאוד בגלל הקרבה למועד של הוועידה, אז באמצע ספטמבר אנחנו סוגרים את קבלת הפרויקטים החדשים. זהו, ושיהיה לכולנו בהצלחה. תודה, אני אוסיף ואומר רק שלכל מי שבאמת מעוניין להגיש פרויקט, באתר הלשכה, בדף הוועידה של 2022, יש שם את כל הפרטים, את כל מה שצריך למלא, את כל הטפסים, אתם יכולים מוזמנים להיכנס ולראות, וכמובן בהתאם לזה להגיש את הפרויקטים במועד מה שנקרא. נתחיל עם אילנית, כלל ביטוח. אילנית, את מוזמנת להצטרף, ואני אתן לך את רשות הדיבור, תציגי את עצמך והפרויקט שלכם. כן, תודה. בסדר גמור, אילנית, רואים מצוין, בהצלחה. אוקיי. שלום, אני אילנית בוקרה, מנהלת מחלקת פרויקטים. אני אציג את הפרויקט שלנו, פרויקט BF. אני ניהלתי אותו מהצד הטכנולוגי. בצד העסקי ניהלה אותו מור מימרן, מנהלת מחלקת אנליזה ופיתוח עסקי. זכינו בהסתיינות בקטגוריית חדשנות בשירות מטעם הלשכה לטכנולוגיות מידע. אז מה זה BF בעצם? זה פוליסה לביטוח רכב מקיף, מבוססת על התנהגות נהיגה ו קילומטרה של הרכב. ולמעשה הפרמיה פה מחולקת לפרמיה קבועה ופרמיה משתנה. הפרמיה הקבועה מגלמת את הסיכון שהרכב נמצא בחנייה, כמו פריצה, גניבה, והפרמיה המשתנה מגלמת את הסיכון כשהרכב על הכביש. ככל שהרכב פחות על הכביש, הקילומטרה נמוך יותר, וככל שהנהגים נוהגים בזהירות יותר, הסיכון יורד, וככה הפרמיה בעצם למעשה, הפרמיה החודשית המשתנה שאנחנו גובים באותו חודש. את המידע לחישוב מקבלים מקבוצה מטכנולוגיית זנדרייב, שזה בעצם אנחנו מארחים אותם בתוך אפליקציית הלחצן, חשוב לנו שתהיה אפליקציה אחת ללקוחות כלל, ובעצם את כל המידע, איך הייתה הנהיגה בציוני נהגים, אנחנו מקבלים מהאפליקציה. מרגע הרכישה של הפוליסה, אם זה דרך סוכן או בדיגיטל, כל הנהגים ברכב מקבלים אס-אמס להתקין את האפליקציה. מפה מתחיל תהליך האונבורדינג, שזה בעצם חיבור הנייד לבלוטו של הרכב, כדי שיהיה לנו
זיהוי חד ערכי של הרכב המבוטח. אנחנו לא רוצים להקליט נסיעות של רכבות ודברים אחרים. ובעצם היה חשוב לנו בשלב הזה שלא יהיה רכיבים נוספים, שזה יעבור דרך הבלוטוס, ולא להתחיל מעבר למורכבות של שינוע של רכיבים והתקנה וסיבוכיות, זיהינו ממוצרים קודמים שלנו שבעצם זה גורם מספר אחד לנטישת של לקוחות. אז היה חשוב לנו שזה באמת יהיה פשוט, אפליקציה, מחברים אותו לבלוטוס של הרכב, ומהרגע הזה האפליקציה עובדת ברקע, ומתחילה להקליט נסיעות באופן אוטומטי, תודה שהרכב מתחיל לנסוע ומתחילה להקליט נסיעות. בעצם את העבירות שנעשו במהלך הנסיעה, אם זה בלימות, האצות, האצה אגרסיבית, שימוש בנייד, שזה מאוד שכיח, פניות חדות, מהירות, וכל הפרמטרים האלה בהתאם לנוסחה מורכבת משקללים את הציון לאותה נסיעה. אז בעצם את הנסיעות שלו ואת הציון שהוא מקבל ברמת כל נסיעה, אנחנו משקפים את הכל תחת באפליקציה, את האפליקציה שלנו, אפשר לראות פה פירוט מלא ושקיפות מלאה ברמת חודשים, מה הפרמיה הייתה, כמה הנחה קיבלו, אם יש שני רכבים באותו מוצר אז אפשר לעבור מרכב לרכב, יש את הפירוט נסיעות, כמה קיבלתי בכל נסיעה, את הציון, דריל דאון נוסף, אנחנו מאפשרים לראות על המפה, נקודות ציון של הנסיעה ואיפה בוצעו העבירות. יש מקרים שאנחנו יודעים שבעצם אנחנו מעבירים את הנייד לילדים במושב האחורי, ואז נסיעה כזאת היא שימוש בנייד עם ציון 50 פחות או יותר. אנחנו מאפשרים במקרים, עד גבול מסוים כמובן, לנהגים למחוק את הנסיעות שהן הבעייתיות האלה. בנוסף יש גם מוקד שמלווה את המוקד שירות יהודי למוצר הזה, שמרגע הרכישה מוקד איתורן מלווה את הלקוחות של BIAV. אם זה בהתחלה אלה שמתקשים להתקין את האפליקציה, ואנחנו עוקבים אם בכלל התקינו את האפליקציה, עד שאנחנו לא רואים נסיעה ראשונה והחלטה של נסיעה ראשונה לרכב, לנהג, אנחנו דוגמים את הלקוחות האלה ומבדים שהם מצליחים ונכנסו בעצם לאפליקציה ועשו את החיבור. גם בשלב הזה של מחיקת נסיעות, יש גם את המוקד שיודע, פונים אליו לאירורים וזמין 24/7. פה ניתן לראות בעצם את התצוגה הסטטיסטית של העבירות השכיחות. אני יכולה להגיד על עצמי, כשאני התקנתי את האפליקציה עוד בשלבים הראשונים שבחנו אותה, ואחר כך בפיילוט, גם בלי שחסכתי בכסף, כי אני לא הייתה פוליסה אמיתית, אבל עדיין זה הכניס אותי למודעות, ואני הרגשתי על עצמי שנהגתי בצורה זהירה יותר. וזה נתן לי זכוכית מגדלת על העבירות היותר שכיחות שלי, ואיפה לשים לב, ובאמת כולם מרוויחים מזה, גם הנהגים, הלקוחות עצמם שבעצם נוהגים יותר, מרוויחים כסף, נוהגים יותר בטוח, שומרים על החיים שלהם, חברת הביטוח גם כמובן כי פחות תביעות, וכולנו כחברה מרוויחים מזה. הוספנו עניין של משחוק בתוך האפליקציה, שבעצם בכל זמן נתון רואים כל הנהגים הנקובים ברכב, רואים כמה חסכנו בפרמיית הביטוח לאותו חודש. אנחנו עושים בין הערכה כזאת, שאם נהגת באותה צורה, באותו ממוצע ציונים, עד לאותו יום, אנחנו מעריכים שתמשיך באותו קו, וזה החיסכון שיהיה לך בסוף החודש. כל נהג משפיע, ואז זה מכניס את כל המשפחה לאווירה של חיסכון ומרתמים בעצם, ועוזבים את הטלפונים בזמן נהיגה, ובעצם חוסכים כסף לכל המשפחה. נושא נוסף שמאוד קריטי כאן זה הנהג צעיר. היום כולנו יודעים שברגע שהילד שלנו קיבל רישיון, הפרמיה עולה. וכבר מחכים לפנייה לסוכן, והנה נהג צעיר, וכמה התווסף לנו לביטוח.
אז במקרה שלנו בעצם זה מוצר שמותאם ללקוח, וזה בעצם השוק הולך לכיוונים של התאמת מוצרים מותאמים לקוחות בהתאם לשימוש שלהם. במקרה הזה נהג צעיר, לא משנה, לא מחייב, בגלל שהוא נהג צעיר, אמנם הוא פחות מנוסה, אבל הוא עדיין יכול להיות זהיר, ובהתאם לציון משוקלל את הפרמיה, ולא בגלל שהוא נהג חדש, וזה חיסכון משמעותי למשפחה, ויתרון נוסף להורים שבעצם יש להם, אחרי שנגמר הליווי, הם יכולים לראות בעצם איך הילד שלהם נוהג, רואים את הציון שלו, לא יודעים לאן הוא הלך חלילה, כי הילד לא הסכים לדבר כזה, אבל רואים את השורה הסיכומית הממוצעת של הציונים שלו, ונותן כזה תחושה, מקווה שטובה, כי הוא נוהג טוב ולא משהו אחר. כמובן שעולה השאלה במוצר כזה, אחרי שרואים את המפה והנקודות ציון של מאיפה באתי ולאן הלכתי, עולה המחשבה על פרטיות. אז יש פה פרטיות מלאה. הנהגים הנקובים, אם יש כמה נהגים נקובים בפוליסה, לא יכולים לראות את הנסיעות של הנהגים הנוספים בפוליסה, כל נהג רואה את הנסיעות שלו בלבד. רואים את שאר הציונים והקילומטרים בעצם החודשי ברמה סיכומית לכל נהג, זה כן. והמידע בעצם, אנחנו בכלל לא נשמר שום מידע על הנסיעות של הלקוחות שלנו, אנחנו לא יודעים איפה הם מבלים, אין שום אח גדול, זה מאגר נפרד עם מזהה רכב ולא מספר רישוי, ככה שיש פרטיות מלאה, למעט כמובן במקרה של תאונה. במקרה של תאונה, כאב ראש אחד גדול כמובן, אבל האפליקציה החדשנית שלנו בעצם יודעת לזהות ושולחת חיווי למוקד איתורן 24/7, ברגע שהיא מזהה שהיה תאונה, הרכב קיבל מכה. בנקודה הזאת בעצם המוקדנים שלנו מתקשרים מיד ללקוח, מבדים, יש להם כבר את הפרטי המבוטח ויש להם את המיקום, והם קיבלו פחות או יותר את חומרת התאונה לפי המכה שהאפליקציה זיהתה, והם מתקשרים לוודא מה קורה, מגיעים ובודקים אם נדרש לשלוח גרר, מונית הביתה או חלילה אמבולנס, מכוונים למוסך הסדר או לכל מה שהלקוח מבקש באותו, הנהג מבקש באותו רגע. במידה והחיווי הגיע מהאפליקציה, זה אומר שהבן אדם, הנהג באמת היה עם אפליקציה מותקנת ועובדת תקין, ובאמת הוא הסכים ללכת למוסף הסדר, אז לפי התנאים האלה הוא גם זכאי לביטול השתתפות עצמית, שזה משמעותי גם בסכום גדול. בסוף גם אנחנו מקבלים דוח מפורט מזנדרייב, מתייקים אותו ישירות בגבייה, ובעצם אנחנו, יש לנו כאן בעצם שירות קצה לקצה, הלקוח במרכז, שירות במיוחד בזמן תאונה, שזה נורא קריטי ללקוחות שלנו. אז מה יש לנו? בעצם יש לנו מוצר בתנאים ומחיר מנצחים, הנחה בפרמיה של מאות שקלים, ומתבטא בהנחה נוספת גם שיש נהג צעיר, אז זה עוד יותר משמעותי. הביטול השתתפות עצמית, הנחה בחידוש, אנחנו נותנים הנחה נוספת בחידוש, לפי ממוצע ציונים של שנה קודמת. יש כאן את העניין של שירות וחדשנות, האפליקציה באמת חדשנית ונוחה לשימוש, עם שקיפות מלאה, מוקד פעיל וזמין לשאלות בכל זמן נתון, סיוע 24/7 בזמן תאונה, הלקוח במרכז אצלנו, ולא, ובאמת אנחנו מאפשרים לו לקבל את כל המידע בצורה נוחה ושקופה. לא נדרש התקנת ברכב, הקלטות נסיעות אוטומטית ומידע זמין ומפורט בכל זמן נתון. הפרויקט הזה בעצם היה בהיקף של 7 שנות אדם, כ3 מיליון ש"ח. זה קלנדרית, לקח לנו שנה ו8. עלינו רשמית באוקטובר 2021, אבל עשינו פיילוט כמה חודשים קודם, לוודא באמת לעשות ניסוי כלים שכל המערכות עובדות מקצה לקצה, כי יש כאן לא מעט מערכות, מערכות הליבה, מערכת הפקה שעברה שדרוג משמעותי של
שדרוג משמעותי של מחישוב של פרמיה שנתית לפרמיה משתנה חודשית. אילנית, סליחה, אנחנו רק מעבר לזמן, אז אני אבקש להתכנס לסיום, תודה. אני סיימתי, זהו, עשינו את הפיילוט, עלינו, היה פה מאתגר עם הקורונה ברקע, אבל בסופו של דבר עלה מוצר יפה ונמכר, ותודה רבה לכולם. אילנית, תודה רבה, עירית, רגע לפני שתמשיכי בבקשה, אז אני רק אבקש, מאחר ואנחנו רוצים להציג מספר לא קטן של פרויקטים וגם לאפשר את ההרצאה של דוקטור עצי זנה, אבקש מהמציגים באמת להקפיד על לוחות הזמנים. תודה, עירית, אני מחזיר אלייך. תודה רבה, יש לנו עכשיו מצגת נוספת של חברת ביטוח אפי בנדט, מנוע מבטחים, ואפי יציג חדשנות בתחום שבכלל לא היינו חושבים עליו. אפי, הבמה שלך. רואים את המסך? רואים אפי, רק עוד לא בשואו. מעולה. עכשיו בשואו, נכון? עכשיו מצוין. מעולה. טוב, אז שלום לכולם, שמי אפי בנדט, ואני מנהל מוצר בכיר באגף מערכות מידע במנור המבטחים, והפרויקט שאנחנו הולכים לדבר עכשיו עליו זה, כמו שאתם רואים, פנסיית פרישה דיגיטלית. אז ככה, לפני שניכנס לתהליך הדיגיטלי, בואו אני אסביר לכם בכמה מילים מה זה בכלל תהליך פרישה לפנסיה. אז אדם שמגיע לגיל פרישה זכאי להתחיל לקבל קצבת זקנה. איך זה קורה היום בחברות הביטוח? אז ממלאים טפסים, המון טפסים, הרבה טפסים, ואם למישהו חסר אז קדימה, יש עוד טיפה טפסים עליי, ואנחנו לא באמת מבינים מה אנחנו מילאנו שם. וגם אם בסופו של דבר הצלחנו להבין מה מילאנו שם, אז זה תהליך שהיה כרוך בהרבה עבודה סיזיפית, היה מאוד מתיש, מאוד מורכב, ובשורה התחתונה פשוט תהליך לא נעים. וזאת הייתה נקודת הפתיחה שלנו. ככה אנחנו בעצם התחלנו את כל הדיונים בחברה, איך עושים, איך אפשר בעצם לקחת תהליך כל כך מורכב, פנסיית פרישה, ולהפוך אותו לתהליך דיגיטלי, תהליך פשוט, מהיר, וגם כן חווייתי. אז כולכם כאן מבינים שללכת על תהליך דיגיטלי שכזה, שהוא אחד מהמורכבים ביותר, אם לא המורכב ביותר בענף הפנסיה, זאת התאבדות. התאבדות דיגיטלית. וכדי שתבינו עד כמה נקודת הפתיחה שלנו הייתה נוראית, בואו ככה אני אחזק לכם אותה עם עוד כמה סיבות למה לא כדאי לעשות את זה דיגיטלית. כי ברגע ש... בחרתם את הקצבה שלכם והתחלתם לקבל קצבה, אין דרך חזרה. זאת אומרת שיש פה החלטות שמשפיעות על הלקוח עד לסוף ימי חייו. זאת אומרת, אם עכשיו נכנס לקוח לתהליך והוא בן 65, כל מה שהוא הולך להחליט עכשיו, זה יהיה ההחלטה שהוא מקבל עכשיו שתשפיע עליו עד גיל 120. ורגע, בואו נסבך את זה עוד טיפה. זה לא רק ישפיע עליו, זה גם משפיע עד לסוף ימי חייה של בת בן הזוג שלו. ואם זה לא מספיק, אז זה הולך גם להשפיע על השארים וגם על המוטבים. יש פה השפעה מטורפת מכל ההיבטים. טוב, אז אחרי כל ההקדמה הזאת, אין מצב שאפשר לעשות תהליך כזה דיגיטלי, אז זהו, אנחנו החלטנו שאפשר. וזה יפה שאני אומר החלטנו שאפשר, אבל כולכם כאן מבינים שלהגיד שהחלטנו שאפשר זה כלל המון דיונים והרבה ויכוחים וישיבות ואמוציות, ובסופו של דבר התקבלה פה לו החלטה מאוד אמיצה של ההנהלה לתת לנו לתחום דיגיטל וחדשנות במנור המבטחים, לתת לנו אור ירוק, כשהם מבינים שיש לנו את היכולת ואת ההבנה איך אנחנו יכולים לפצח את הדבר הזה, שהוא נראה כרגע בלתי אפשרי. אז קודם בואו נראה מה עשינו, ואחרי זה נראה אם הצלחנו. אז קדימה, ואני אציג לכם את מה שעשינו. ברכות, הגעתם לגיל פרישה. כעת תוכלו לקבל קצבה מקרן הפנסיה. הגשת הבקשה כוללת שלושה שלבים קצרים בתהליך דיגיטלי פשוט ומהיר. ראשית, עליכם לוודא את תקינות הפרטים האישיים שלכם כאן, ולהעלות צילום תעודת זהות עם ספח פתוח.
לאחר צפייה בנתוני הפרטים האישיים, עליכם לבחור את סכום הקצבה החודשית הצפויה. כאן תוכלו לבחור אחת מהאפשרויות הבאות. קבלת קצבה חודשית מכל הסכום שצברתם בקרן הפנסיה, או לחילופין קבלת קצבה חודשית עבור חלק מהסכום הצבור. ובנוסף לבחור את הסכומים לפי המעסיקים בהם עבדתם. כעת עליכם לבחור את תאריך קבלת הקצבה החודשית הראשונה לחשבון הבנק שלכם. מעולה! הנה חישוב ראשוני של הקצבה החודשית הצפויה שלכם. בנוסף, אנו במנורה מאפשרים לכם לקבל סכום חד פעמי נוסף בעד קבלת הקצבה החודשית הראשונה שלכם. תוכלו לבחור בין קצבה אחת עד שלוש קצבאות. במידה ויש בן או בת זוג, תבחרו את הקצבה החודשית שתשולם להם לאחר יום מותכם ותגדירו את גובה הקצבה שלהם ביחס לשלכם. יופי! סיימתם את חלק הגדרת הקצבה לבן או לבת הזוג שלכם. כעת, אם תרצו, תוכלו לבחור בהבטחת קצבה. הבטחת הקצבה שלכם תבטיח שבמידה וחלילה השאירים שקבעתם כבר הלכו לעולמם, במועד שבו גם אתם כבר הלכתם לעולמכם, המוטבים שלכם יוכלו לקבל סכום חד פעמי. זהו, תכף מסיימים. כעת עליכם למלא את פרטי חשבון הבנק שאליו נעביר את הקצבה החודשית שלכם ולמלא את ההצהרות הבאות עבור טופס 101. במידה ויש לכם מסמכים להעלות, העלו אותם לכאן. אם במקרה לא מופיעה אפשרות להעלת מסמכים, אל תדאגו. המערכת שלנו בדקה וגילתה שאין צורך במסמכים נוספים. אם יש ברשותכם אישור תאומס של רשות המיסים, אישור פקיד שומה, אנא העלו אותו לכאן. קוראים את ההצהרות, מאשרים ועוברים טוב על כל הפרטים ורואים שהכל כמו שבחרתם. לוחצים אישור וזהו, סיימנו. הבקשה שלכם הועברה להמשך טיפול. אנו נעדכן אתכם לגבי מצב הבקשה דרך פרטי הקשר שלכם. מאחלים לכם הרבה אושר ובריאות. מנור המבטחים. טוב, אז עכשיו מה שנקרא שאלת מיליון הדולר, האם הצלחנו לייצר טרנספורמציה דיגיטלית אמיתית? כן, אז הצלחנו בענק. הצלחנו בענק, ותראו את המספרים, אנחנו מדברים פה על תוך 8 חודשים מעלייה לאוויר, 60% מכלל הבקשות בחברה מבוצעות בתהליך הפרישה לפנסיה בדיגיטל. זה נתון מטורף. לכשעצמו, אתם, כמו שאתם רואים, זה הנתון שהוא מטורף לגמרי, אבל גם אני מאמין שיש פה בקהל אנשים מהתעשייה, מהביטוח, חברות הביטוח וקרנות הפנסיה, שכרגע אתם תופסים את הראש ואתם אומרים, איך אפשר לעשות דבר כזה? איך אפשר להביא 60% מכל הבקשות בחברה של תביעות, פנסיית פרישה לדיגיטל? וזה בדיוק מה שאנחנו עשינו. ובנוסף לנתונים המטורפים שיש פה, אתם רואים, עם ירידה של פי 6 בזמן השיחות של נציגים בנושא תביעות פרישה, ויש עוד המון נתונים עסקיים שפשוט ממש עשו מהפכה בחברה. אם זה זמן הטיפול בתביעה לפנסיה שאנחנו חתכנו אותו בחצי, וכל נושא החוסרים, שחוסרים זה אחד הדברים והמקומות הכואבים ביותר גם לחברה וגם ללקוח, ששם אנחנו הצלחנו להוריד את זה ב-42% מכלל החוסרים בבקשות האלו. זאת מהפכה שתהליך דיגיטלי משפיע בצורה ענקית על על, על התהליך שקורה כיום בחברה. אז בעצם איך מייצרים דבר כזה? איך מגיעים למספרים האלו? אז כמובן זה אסטרטגיה, כן? אבל מה האסטרטגיה פה? מה הקסם פה? מה האקס פקטור שיש פה? אז בין השאר, כי לא נוכל לספר לכם את כל הסודות, אבל בין השאר, יש פה אסטרטגיה של מינימום מסמכים מהלקוח, מינימום שאלות, כדי להביא למקסימום חוויה. זאת אומרת, אנחנו כבר מכירים את הלקוח, ויכול להיות שהמידע נמצא בהמון מערכות לגאסי אצלנו וכל מיני שירותים שאנחנו צריכים להפעיל, אז קודם כל נעשה אגרגציה להכל ונביא את כל הנתונים שקיימים אצלנו, אבל הדבר הגדול באמת שבנוסף אנחנו עושים שאנחנו נתונים שאין לנו, אנחנו לא נבקש אותם מהלקוח, אנחנו נעשה הכל, ואני מדגיש הכל, כדי להביא את הנתונים האלה ממקורות מידע חיצוניים. אם זה להפעיל איזה שירות עכשיו מול דן אנד ברדסטריט, או מול BDI, או מול משרד הפנים, אנחנו רוצים לעבוד בשביל הלקוח. אנחנו לא רוצים שהלקוח יעבוד בשבילנו. ואם אנחנו לא צריכים את הנתונים האלו, אז אנחנו לא נבקש אותם. אז חוץ מכל היעילות התפעולית המטורפת שאתם רואים פה, מה תכלס, מה הלקוחות אומרים? אז הלקוחות עפים על התהליך, ואני מזכיר לכם, אנחנו מדברים פה על לקוחות החל מגיל 60, 65, 67, יש לנו גם לקוחות מעל גיל 70, ותראו מה הם אומרים, חוויה מעולה, למרות שלא טכנולוגית יותר מדי,
הסברים מעולים, ישר כוח, התהליך הזה היה מעולה, מאוד נוח, לפני שהגענו לתהליך, כמה פעמים התקשרתי, כל אחד לא יודע, עד שמצאנו את זה, הכל ראינו והבנו, אבל עזבו רגע את מה שכתוב פה, בואו אני אתן לכם תמצית של שיחה קצרה מאחת הלקוחות הראשונות שעשתה את התהליך הזה. בואו ככה ממך, איך הייתה החוויה, מה את חושבת? מעולה, למרות שאני לא טכנולוגית יותר מדי, ובוודאי יותר ידידותי מהערכה, הייתה לכם גם תהליך מאוד מאוד ידידותי למשתמש, מאוד חיובי, החוויה היא מאוד חיובית ונעימה. התחלתי עם הערכה, סליחה, הנכת שלי פה, נכת, תכף אדם. אני התחלתי עם הערכה של הניירות, שהייתה קצת טראומטית בעיניי, ואחר כך כשבאתי להזין את הנתונים של הערכה, פגשתי את הפלטפורמה החדשה והיא הייתה מאוד נעימה. איזה כיף, אני שמח לשמוע. ואני מזכיר לכם... אפי, דקה בבקשה. אנחנו כבר מסיימים, ואני מזכיר לכם את נקודת הפתיחה הגרועה שהייתה לנו. כמה אנשים לא האמינו שלא נצליח לעשות את זה, והיה הרבה קושי להאמין שאנחנו נוכל לעשות את זה, ובכל זאת אנחנו פיצחנו פה את זה, ובגדול, ובשורה התחתונה, הלקוחות שלנו בגיל פרישה, פשוט מאוד נותר להם רק לחגוג את החיים, כי מנור המבטחים זה קל. זהו, תודה רבה חברים. יפי, תודה רבה. מעניין מאוד. אז ראינו שתי דוגמאות מעניינות, אחת של חדשנות דיגיטלית בתחום של פוליסת רכב למשפחה ולנהג, ולנהג הצעיר, שזה נוגע לכל אחד מאיתנו באיזשהו שלב, ובכלל בפרישה למבוגרים, מה היה חושב על זה? עכשיו שני פרויקטים לאומיים, איך מערכות טכנולוגיות משרתות את החקלאי. פרויקט מקסים, שגם זכה בפרס של משרד החקלאות, מיכל ברק ועומר בן אשר, אתם מוזמנים להצטרף. תודה, אני מייעל את המצגת. רק שנייה. רואים? אוקיי. רואים, מיכל, את יכולה להתחיל, בהצלחה. אחר הצהריים טובים לכולם, אנחנו קצת עם פרויקט שקשור לקרקע. האמת לא רק, כי בכל זאת לוויינים ואקלים ובטיחות המזון וכל מיני, אבל מי שיציג זאת אני, מיכל, מנהלת פרויקטים ראשיים באגף מערכות מידע במשרד החקלאות, ועומר בן אשר, האבא, ההוגה, של הפרויקט המדהים הזה והמנהל שלו, שנינו עוסקים שנים רבות בתחום מערכות מידע, בואו נתחיל. כשאנחנו מדברים על משרד החקלאות, האסוציאציה הראשונה זה התמונה של הטרקטור בשדה, אולי משקיה כזו או אחרת, אבל למעשה משרד החקלאות עוסק בתחומים רבים ומגוונים שקשורים ומשפיעים על כל אחד ואחת מאיתנו ביום יום. יבוא, יצוא, יוקר המחיה שאנחנו מדברים עליו, מחירי הפירות, הירקות, החיטה, משבר העולמי, כל נושא הרגולציה, משרד החקלאות הוא אחד מהרגולטורים המובילים, המשרדים הרגולטוריים, אני חושבת בטופ 10 בין משרדי הממשלה. אכיפה, פיקוח, מחקר, אפילו תכנון כפרי, מים כמובן, חקלאות, מזיקים, ערב רב, עולם שלם, ומי שבכל זאת, מי שבוחר אפילו לנסוע לחול עם חיית המחמד שלו, גם זה קשור למשרד החקלאות. קצת על החקלאות בישראל, במספרים. החקלאות הצמחית שלה במדינת ישראל בהיקף של שטח של 4 מיליון דונם, מתוכם 2 מיליון דונם שטחי מרעה. ערך התפוקה החקלאית בישראל, 30 מיליארד שקל, ערך הייצוא החקלאי בישראל, 4.5 מיליארד שקל בשנה. החקלאות בישראל אחראית על רוב אספקת המזון הטרייה בישראל, ומשרד החקלאות משקיע בעולמות תוכן, בהשקעות ותמיכה של מחקרים ופיתוח של החקלאות בישראל, מאיזו עגבנייה, באיזה אזור, בשטח, באקלים מסוים, ועד לטכנולוגיות, ופה אנחנו מתחברים למפגש שלנו היום. הרבה מאוד טכנולוגיה. הניהול של החקלאות בעידן המודרני, היום בישראל, בכלל, באופן כללי, הוא מחייב מידע מפורט ועדכני וזמין ומונגש מהרבה מאוד עולמות תוכן, ולא רק שהוא מחייב את זה, אפשר גם לקחת בטכנולוגיות של היום את כל המידע הזה ולהביא אותו צד אחד קדימה. המלצות, מסקנות, עקרונות וניתוחי מידע שבסופו של דבר
הם יביאו את הטכנולוגיה כאמצעי לשיפור השירות מהחקלאי ועד לכל אחד מאיתנו בבית, במשק ובמה שאנחנו אוכלים ונהנים. משרד החקלאות, אגף מערכות מידע, עובר טרנספורמציה דיגיטלית משולבת, פרויקט ענקי, אסטרטגי, רב שנתי, שמטפל בהרבה מאוד, נוגע בהרבה מאוד מקומות כדי להביא את הבשורה במה שאנחנו מדברים. ממערכות מידע ותשתיות וטכנולוגיות וסייבר ומתודולוגיות אפילו של פיתוח והקטנת הנטל הרגולטורי, העבודה שלנו במקביל בהרבה מאוד ערוצים כדי להביא את החדשנות קדימה ולממש את הטכנולוגיה לשירות ולטובת האזרח ומדינת ישראל. הסנונית הראשונה זו מערכת מגל, מידע גיאוגרפי לחקלאי, הפרויקט שזכה בפרס, ותודה ללשכת טכנולוגיות המידע על הפרס המכובד. עומר, אני מעבירה את רשות הדיבור אליך. אוקיי, שלום לכולם. אז אני מנהל תחום GIS במשרד החקלאות, ואני גם המנהל של הפרויקט המרתק הזה, שבעצם מה שהוא עושה, הוא לוקח מידע שנמצא בהרבה מאוד מקומות, מקומות לפעמים שאי אפשר בכלל לגשת אליהם, זה מידע לפעמים אנלוגי, לפעמים דיגיטלי, מידע שלא זמין לחקלאים, או לפחות לא היה זמין לחקלאים, והרעיון בעצם לקחת את המידע הזה ולשים אותו במקום אחד, שיהיה נגיש לחקלאים באתר אינטרנט כמובן. מעבר לזה, אנחנו גם יצרנו כאן אזור אישי לכל חקלאי, ובו למעשה אנחנו יוצרים התאמה אישית לחקלאי. זאת אומרת, כשהוא נכנס לאתר, הוא בעצם מתמקד לחלקות שלו, כמו שאנחנו רואים כאן למשל. אנחנו מפינו עד היום, רק שתבינו, 200 אלף חלקות חקלאיות במדינת ישראל. זה סכום, מספר מטורף, ומאוד מאוד קשה גם לעשות את זה. וחקלאי בעצם, כשהוא נכנס למערכת, מעבר לזה שהוא, סליחה, רואה את כל החלקות החקלאיות במדינת ישראל, הוא רואה בצבע אדום את החלקות שלו, ספציפית. ואז הוא יכול פשוט לגשת ולהתחיל או לתשאל אותם, או אפילו לערוך את המידע. אנחנו בנינו כאן ממשק עריכה מאוד מאוד מורכב, שמאפשר לחקלאי גם לערוך נתונים אלפנומרים, גם לערוך נתונים גיאומטריים, ויש כאן הרבה מאוד שינויים שקורים כל הזמן בחקלאות הישראלית, ובעזרת הממשק הזה גם אנחנו מקבלים את המידע, וזה מאוד מאוד חשוב לנו ולעוד הרבה מאוד גופים במדינה, לדעת מה מגדלים איפה, וגם החקלאי עצמו על סמך המידע שהוא מזין כאן, יכול אחרי זה לקבל המלצות שרלוונטיות לגידולים שלו ולמיקום שלהם. בואו נעבור למשל לשקף הבא, אז פה למשל, אנחנו רואים שכשחקלאי ממש מתחקר חלקה, כשהוא נוגע בחלקה, אנחנו רואים החלקה שצבועה למשל בכחול, נפתחים לו חלונות שנותנים לו מידע רלוונטי לחלקה ולמיקום שלה, למשל מצד שמאל, הוא מקבל מידע על כל מיני מאמרים, המלצות מקצועיות, נתוני השקיה, תחשיבים כלכליים, אפילו סקר מחירים שאנחנו עושים כל יום, הוא יכול לקבל המון המון מידע שקשור ספציפית לגידולים שלו, וגם למיקום הגיאוגרפי שלהם, זאת אומרת, אם הוא מגדל עכשיו למשל אבוקדו באזור מסוים, אז הוא יקבל מאמרים שהם רלוונטיים לגידול ולאזור הזה הספציפי. בצד ימין למשל אנחנו רואים שיש לו ממש המלצות השקיה בהתאם לאחוז ההתעדות באזור האקלימי הזה, שוב אנחנו מדברים פה על גיאוגרפיה, ובעזרת כל מיני פרמטרים הוא מקבל למעשה המלצה איך וכמה להשקות את החלקה שלו, אם זה כל יום, כל יומיים, באיזה כמות. אז יש כאן בעצם התאמה אישית שאנחנו רואים לצרכים של החקלאי. בואו נעבור לשקף הבא, פה למשל זה שירות שאנחנו נותנים למעשה חינם לחקלאים שהיום חלק מהם משלמים עליו, יש כאן נתוני חישה מרחוק שמגיעים מלוויין, לוויין סנטינל 2 של האיחוד האירופי, הנתונים האלה באופן עקרוני הם חינמים, אבל לשום חקלאי כמובן אין שום סיכוי לגשת לנתונים האלה ולעשות כאן את הניתוחים שאנחנו עושים, וכשחקלאי היום נוגע בחלקה הזאת הוא מקבל למעשה ניתוח מרחבי של רמת הביומסה או רמת הצימוח שיש לו בחלקה, וזה מאוד מאוד חשוב לחקלאי, נגיד חקלאי עם חלקה מאוד גדולה של מאות דונמים, יכול לדעת על סמך הניתוח הזה איפה יש לו בעיות של השקיה, דישון או מזיקים בחלקה, ושוב זה נתון שמגיע כאן כל 5 ימים מהלוויין, שירות חינמי שהחקלאי היום מקבל. בואו נעבור לשקף הבא. אנחנו פה יצרנו איזשהו דשבורד מאוד מאוד יפה, שנותן למעשה לא רק לחקלאים, גם בכלל לציבור הרחב ולחוקרים, וכמובן גם לעובדי משרד החקלאות, את כל המידע בעצם שקיים היום בשכבה שלנו, ויש המון מידע על כל החלקות החקלאיות, באיזה מים משתמשים להשקיה, האם זה חלקות עם כיסוי או בשטח פתוח, האם זה גידול אורגני או לא, כמובן באיזה אזור הם נמצאים, אני יכול כאן לעשות כל מיני פילטורים וחיתוכים ולקבל מידע מאוד מאוד מעניין ורלוונטי, ואני יכול להגיד שכבר הרבה מאוד אנשים פונים היום אליי לקבל את המידע הזה,
ובמקום שאני, כמו בעבר, הייתי צריך לשלוח להם את זה במיילים ולהסתבך, היום פשוט מפנה אותם לקישור הזה, וכל המידע היום זמין ונגיש לכל אזרח במדינת ישראל. אז בעצם יש כאן עוד מידע שאנחנו לא נציג כרגע, כי יש באמת המון סוגים של מידע, וזה גם מערכת שהיא רק בהתחלה. אני בטוח שבעוד שנה, שנתיים, אחרי שהחקלאים לימדו לעבוד איתה, אני מניח שנקבל בקשות לעוד מידע שאפשר להציג פה ולחשוף, ועוד ניתוחים שאפשר לעשות. זה באמת בסיס לשיתוף פעולה בינינו לבין החקלאים, לחוקרים למיניהם, פלטפורמה שמעולם לא הייתה לנו, והיום היא באמת נותנת אפשרויות כמעט בלתי מוגבלות. אז יש לנו כאן למעשה אזור אישי לחקלאי, הוא מקבל מידע שמותאם אישית לצרכים שלו, וזה שירות שבעבר אני חושב יכולנו רק לחלום עליו כשלא הייתה הטכנולוגיה הזאת, והיום זה זמין למעשה לכל החקלאים. מבחינתי אני חושב שזאת המערכת שתוביל את משרד החקלאות, ובכלל את החקלאות בישראל בשנים הבאות, אין לי בכלל ספק בזה, כי זאת מערכת עם המון המון אפשרויות ויכולות. מבחינת הפיתוח של המערכת, ממש בקצרה, אנחנו השתמשנו בפלטפורמה שכבר פיתחנו בשנים האחרונות, ולכן יחסית זמן הפיתוח היה קצר, והעלות גם יחסית נמוכה בערך באזור המיליון שקל. כל אחד בצוות שלי, כמו שאתם רואים פה, תרם את חלקו, כל אחד בתחום שלו, ובסופו של דבר הגענו לתוצאה מאוד מאוד מוצלחת הזאת. שקף הבא, שאיתו אני חושב שאני גם נסיים, או שאין עוד שקפים, זהו. מעולה. תודה רבה. אז באמת, אני שמח להציג את המערכת הזאת, ואני בטוח שגם אתם תוכלו להשתמש בו בעתיד, כל מי שירצה לקבל מידע על החקלאות הישראלית, מוזמן להיכנס אליה. תודה רבה. תודה. תודה רבה, מאוד יפה, מיכל, עומר, ממש מקסים לשמוע את זה. ואור נריאב יעביר אותנו לאזור המאוד מאוד רציני של טרור בינלאומי ופרויקט שיתוף פעולה בינלאומי. אורן, בבקשה. אז כן, אז היינו בביטוח ואחרי זה באדמה, ועכשיו אנחנו עוברים קצת לתעופה, לאוויר. אז קודם כל אני רואה שאני לא הייתי אני צריך להיות פה, יש לפרויקט הזה יש שני אבות, משה בוארון, המובור שמהנדס מערכת אצלנו בביקורת גבולות, ויונתן ארנון שהוא הסגן שלו, אולי הם היו צריכים להציג את זה במקומי, אבל בגלל שאכלתם אותה וזכיתם בי, אז אנחנו נעשה את זה קצת אחרת מהאנשים שהיו לפניי, וקצת נדבר מלמעלה על מה זה בעצם מידע מקדים נוסע, עולם התעופה. רגע. זה נחמד אם יעבור לי. אוקיי. שלמעשה, באמת, אנחנו, כמו בהרבה דברים, אנחנו עוברים ליד עולם התעופה ועולם ההגירה והכניסות למדינות, בתור אנשים שעוברים מהצד, אנחנו נוסעים כולנו לחוץ לארץ, עוברים, חוזרים, ומי שלא בעסק לא מבחין בעצם, והמון המון דברים שקורים ברקע של האירוע הזה, והמון דרמות שקורות באירוע הזה, אם זה אנשים שפתאום באמצע הדרך הם נעצרים בצד, משפחות, הם רואים את זה לפעמים בעיתונים, כל מיני אירועים מהסוג הזה, משפחות שנתקעות בדרך, אנשים שמורכבים, בצדק או שלא בצדק, בעיות בקבלת ויזה, כן רוצים אותך פה, לא רוצים אותך פה, והסיפורים מאוד מאוד רבים בעולם הזה, וסיפורים יומיומיים, ואתן לכם טיפ אם אתם רוצים לדעת על מה אני מדבר, בפעם הבאה שתחזור מישראל, שאתם רצים מהר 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 לכיוון המזוודות, תסתכלו ימינה ושמאלה, אתם תראו כל מיני אנשים שיושבים בכל מיני פינות כאלה ואחרות, הם לא יושבים שם לנוח לשתות קפה, לרמז. הם האנשים שלמעשה לא עברו חלק בגרון של המערכת, ויש המון המון סיבות לעניין הזה, אבל האמת שלפני שאנחנו קופצים לשם, אני אנצל את הבמה המכובדת הזאת, אספר לכם איזה שתי מילים על אחד מהגופים המסתוריים ביותר שקיימים במדינת ישראל, קוראים לו רשות האוכלוסין וההגירה. אני יכול להגיד שרוב האנשים שאני יוצא לי לדבר איתם, מסבירים לי כל מיני דברים מאוד מאוד משעשעים על מה אנחנו ומה אנחנו עושים, אז אמרתי, יאללה, הזדמנות, בואו קצת נדבר על קצת מה אנחנו עושים. אז קודם כל דבר מאוד מעניין, שפחות בעיניי, אני חושב, אני
כמעט 5 שנים ברשות. קודם כל, הרשות היא גוף די צעיר, הוא בערך בן 12, והוא איחוד של 4 גופים שונים שהיו מפוזרים לאורך היסטוריית מדינת ישראל. הראשון והמוכר ביותר זה מה שרובנו קוראים משרד הפנים. משרד הפנים למעשה, מי שיודע, לא מטפל בכלל באזרחים היום, משרד הפנים מטפל רק ברשויות מקומיות, מי שאתה הולך אליו ושיוציא תעודת זהות, זה רשות האוכלוסין והגירה, זה לא משרד הפנים. כמעט 55 לשכות ברחבי הארץ, 3 מיליון איש מגיעים אלינו פיזית לאתרים, מוציאים מיליון, השנה נגיע כמעט ל2 מיליון דרכונים, 1 מיליון תעודות זהות, 1 מיליון מסמכים אחרים, גוף מאוד מאוד גדול, מאוד פרוס בכל רחבי הארץ. הדבר השני שקשור ספציפית למה שאני הולך להציג, זה מערכת ביקורת הגבולות. אנחנו, השלב שבו אתם באים, שמים את הדרכון, נפתח השער ועוברים הלאה, עברתם את הגבול. אנחנו מאוד מאוד טכנולוגיים במיקום הזה. למעשה הגוף הזה, הגוף הראשון היה חלק ממשרד הפנים, בגלל זה כולם מכירים אותו כמשרד הפנים, מנהל האוכלוסין. הגוף השני היה משטרה, משטרת הגבולות, הוא עבר גם לרשות האוכלוסין. הגוף השלישי של האנשים שיושבים פה, אלה העובדים הזרים במדינת ישראל, לכל סוגיהם, פה זה עובדים של חקלאות, יש עובדים שעוסקים בבנייה, את הרכבת הקלה בונים עובדים זרים, כמעט בכל הארץ, ובסך הכל, וכמובן העובדים הסיעודיים הם גם עובדים זרים, והיחידה האחרונה, שהיא גם יחידה שנמצאת הרבה מאוד בכותרות, זה יחידת האכיפה שלנו, שלמעשה מנסה לטפל בשוהים הלא חוקיים פה בארץ. אנחנו אומרים על שם פינימטיה בלי פינימטיה זל, נכון? מה? טוב, נראה לי שזה לא היה מכוון אלינו. בכל אופן, אז מטפלים בכל הנושא של המאגרים. רק שתבינו שבמדינת ישראל יש סדר גודל של 400,000 שוהים לא חוקיים בכל רגע נתון. לא בדיוק מספר קטן שחשבתם, אני חושב, מי שלא מכיר את זה לפחות. אבל בכל אופן, איפה פוגש אותנו האירוע הזה? עם השנים, וככל שהתנועה האווירית גדלה יותר ויותר, דרך אגב, תנועה אווירית בשנה רגילה, לא שנות קורונה, מסתובבת סביב ה30 מיליון איש בשנה, הדבר הזה הולך וגדל, גדל, גדל, העומסים הולכים וגדלים, והיכולת באמת לבדוק את הנושאים שמגיעים אלינו, הולכת וקטנה ביחס ישר. ככל שיש יותר אנשים, זאת אומרת, יש פחות זמן לכל בן אדם לבדוק, והבדיקות נעשות פחות רציניות, פחות מעמיקות, והסיכונים עולים. זה היה הפקטור אחד שהביא לפרויקט הזה. הפקטור השני הוא עוד יותר בעייתי. בעולם של פעם, לפני שאנחנו היינו כולנו צעירים ויפים, מספיק היה לראות מה השם שלך ומאיפה באת בשביל להגיד, אוקיי, אתה חשוד בתור מחבל. היום ג'ו סמית מבריטניה, מלונדון, יכול להיות חבר בדאש. זאת אומרת, השם ומאיפה באת, כבר הפך להיות למשהו שהוא הרבה פחות רלוונטי, והאתגר להתמודד איתו הוא הרבה יותר גדול. אז מה עושים? קודם כל מנסים לנהל את התנועה של כל האנשים שאתה לא מכיר, בשונה מהישראלים שאנחנו מכירים, ואנחנו אלה שמפיקים להם את התיעוד, ויש לנו הרבה מידע עליהם, הזר הוא אניגמה, הוא בן אדם שבדרך כלל אנחנו לא יודעים מי הוא, ואם אנחנו יודעים מי הוא, זה אומר שהוא כבר חזר אלינו כמה פעמים, וזה דרך אגב מגדיל את הסיכוי, שניתן לו להיכנס בקלות, כי אנחנו יודעים שהוא בסדר. זה דבר אחד. הדבר השני זה באמת במעברי הגבול. ככל שאני יכול לטפל באדם בזר כמה שפחות זמן, זה אומר שהגבול פתוח והזרימה קיימת יותר מהירה, ויעילות תפעולית. כשמגיע המטוס ממוסקבה, כדוגמה, נורא נורא מעניין מי מגיע על המטוס הזה. אם מגיעים על המטוס הזה 300 אנשים שהם זרים רוסיים, אז כדאי כנראה לשים בקרי גבול שאולי ידעו רוסית, וגם יהיה חייבים בקרי גבול. אבל אם המטוס הזה בדיוק מחזיר, בוא ניקח דוגמה יותר קלה בשבילי, מחזיר משלחת מפולין וכל המטוס מלא ישראלים, במילא הם לא יגיעו לבקרי הגבול, הם ילכו לקיוסקים, אפשר לעשות, לרדד את בקרי הגבול באותה שעה, לא כזה לחוץ, כולם יעברו בקיוסק ולא יהיה צריך בכלל אור כוח, אדם צריך להיות הרבה יותר מצומצם. יעילות תפעולית מאוד מאוד חשובה בעולם הזה של שדות תעופה. אז לאיפה אנחנו הולכים? עכשיו אני כבר מראש נותן דיסקליימר, אנחנו נגיש את הדבר הזה כפרס לשנה הבאה, אני מקווה, כי השנה הזאת לא גמור,
אבל מה שאתם, מה שאני מציג פה זה בעצם תפיסה ההוליסטית של כל הפתרון, לא הכל גמור, רק חלק, חלק כבר עובד, ואת זה הגשנו שנה שעברה, וחלק ההוליסטי שתכף אני אדבר עליו יבוא בשנים הבאות. כל העולם, ואתם צריכים גם להתכונן לזה ברמה האישית, המציאות שאנחנו פשוט קונים כרטיס, נוסעים לחוץ לארץ ומגיעים לארץ היעד שלנו, הולך ונעלם. נכון, לא הולך להיות ויזה לכל אחת מהמדינות בעולם, אבל המדינות הולכות ומפעילות איזשהו פרוטוקול שהוחלט באום, על מנת להקטין את הסיכון בטרור, שאומר שגם כשאתה מגיע למדינה שיש לך פטור מויזה, אתה חייב לתת הודעה מוקדמת. הפרוטוקול הזה מופעל כבר בקנדה, אנחנו כאזרחים ישראלים לא צריכים ויזה לקנדה, אבל אנחנו חייבים להודיע מראש, קוראים לפרויקט שם ETA, הפרויקט הזה עובד בארצות הברית למדינות שהן מדינות שפטורות מויזה, מדינות אירופה לדוגמה צריכות להגיש בקשה שקוראים לה אסטה, במדינת ישראל קוראים לפרויקט הזה מרום, מערכת רישום מוקדם, וזה אומר שזר שמגיע למדינת ישראל, גם אם הוא לא צריך ויזה, ובוודאי אם הוא כן צריך ויזה, יצטרך לבוא ולהגיד, אני מתכוון להגיע למדינת ישראל, תגידו לי שזה בסדר, ואני לא באופן מקדמי, אסור לי להגיע. זאת היא השורה. אפי עוד דקה, בבקשה. טוב. אז זה השורה הראשונה. השורה השנייה זה כבר הפרויקט שלנו. הפרויקט שלנו הוא פרויקט שלמעשה חיבר ברמה העולמית, את כל חברות התעופה שטסות לישראל, וכל חברת תעופה שטסה לישראל, שמגיעה לשלב הצ'ק אין, שולחת לנו את ההודעה למעשה, שהבן אדם XYZ עשה כרגע צ'ק אין, אם זה תלוי, יש כל מיני רמות לפרויקט, יש כאלה שמודיעים כשהצ'ק אין סגור, יש כאלה שמודיעים ברגע שהצ'ק אין עוד עושים אותו מהבית, אבל באופן כללי היעד של כולם להגיע למצב ש... כבר שעושים צ'ק-אין או בדלפק בשדה התעופה או בבית, מבוצע כבר הצ'ק-אין ואנחנו מקבלים את ההודעה. ברגע שאנחנו מקבלים את ההודעה, בעתיד זה ייבדק אל מול הבקשה המוקדמת להגעה, היום זה נבדק מול מאגרי המידע מאוד מאוד גדולים שיש לנו, נבחן הבן אדם, נבחן בדיוק מי הוא, מה הוא, האם יש, אם הוא מצוי אצלנו ברשימות, האם הוא בן אדם שיש עליו איזשהו מידע, ואנחנו שולחים חזרה לחברת התעופה, acknowledgement שהוא יכול לעלות לטיסה, או לחלופין הוא לא יכול לעלות לטיסה. והדבר הזה גורם לזה שבאמת אנחנו מגיעים למצב שזרים שלא רצויים במדינת ישראל, לא נעצרים פה ואנחנו צריכים להתמודד איתם כשהם נחתו בישראל ועכשיו צריך לגרש אותם, אלא בעצם אנחנו יודעים את כל המידע הזה מראש, ואנחנו יכולים לייצר מצב שוב שהזר שמגיע לישראל עבר כבר, סט שלם של בדיקות, ולכן הבדיקה שלו פה בשדה היא הרבה יותר קצרה, הרבה יותר יעילה והרבה יותר ידידותית לכל הצדדים, ואנחנו גם מאפשרים להקטין המון המון מקרים שהם מאוד מאוד לא נעימים ולא לא נוחים, של בן אדם שהגיע לפה, יש כרגע איזושהי תקלה איתו, זאת אומרת, בדיעבד בסופו של דבר, אם מסתכל בסיפור, בסוף הסיפור ייתנו לו להיכנס, אבל בינתיים הוא עומד פה, מיובש בתוך שדה התעופה שלא בנוי בשביל לטפל באמת באירוע הזה, במקום זה הוא כבר מקבל את ההודעה הזאת, קודם אומרים לו, לא, יש לך בעיה, תטפל בזה ואז תבוא. ואז למעשה יש לו את האפשרות, זה הרבה יותר נוח, זה נוח לאדם שהולך לחוות את זה, וזה נוח למערכת, וזאת התפיסה הכללית של ההגעה המוקדמת גם לישראל, וזה יהיה נכון לכל העולם כולו, ואנחנו נראה את זה בקרוב בהרבה המדינות בכל העולם. זו תמונה שהוצאתי היום, שתבינו, זה, הכמויות של הטיסות הן מטורפות, אמרתי לכם, 31 מיליון טיסות, 31 מיליון נוסעים לתוך מדינת ישראל בשנה, זה כמויות מטורפות, זה כמות בלתי נתפסת, וגם לעשות את הפרויקט הזה, זה פרויקט עצום ובלתי נתפס. יש מעל מהחברות תעופה שמגיעות לארץ, בשביל לעשות כזה פרויקט אתה צריך להיות בקשר לא עם בן אדם אחד בחברת התעופה, אלא עם כמה, זה אחראי על הסיסטם, זה אחראי על הבטחת המידע, זה אחראי על פה וזה אחראי על השם, והתפלאו לדעת, אבל בדרך כלל חברות התעופה עובדות בטיימזון שלהם, הן לא עובדות בטיימזון שלנו, זאת אומרת אם אתה צריך עכשיו לעשות אינטגרציה עם אמריקן איירליינס, אז אתה עושה אינטגרציה בשעות שהם עובדים ולא בשעות שלנו, זה אומר עבודה, כל הפרויקט הזה מתנהל סביב השעון ברמה משוגעת, כי כל החברות מגיעות מכל רחבי העולם, המהירות של המערכת הזאת היא מאוד מאוד קריטית, אל תשכחו, מדובר פה בתהליך שמתבצע תוך כדי התהליך שלנו של הצ'ק-אין,
תוך כדי תהליך הצ'קין, אנחנו צריכים לקבל את המידע, אנחנו צריכים לעשות את העיבוד, אנחנו צריכים להחזיר את המסר, אנחנו צריכים לתפוס את הבן אדם עוד לפני שהוא כבר נמצא על המטוס ונסע. צריך להיות זמין 24/7, יש פה גיבוי, שריות, ויש פה עוד את הסיפור הנורא פשוט. הסיפור שסיפרו לי כבר קיים, מגיעה משפחה נחמדה, האבא עושה צ'קין בסדר, האמא עושה צ'קין בסדר, שני ילדים עושים צ'קין בסדר, הילד הקטן בן השלוש, המערכת אומרת לא, אתה לא. מה עושים עכשיו? אלו ברור שיש פה טעות, זה לא הגיוני שמדינת ישראל החליטה להתלבש על ילד בן שלוש ולהשאיר אותו כרגע למטה על המטוס ושכל המשפחה שלו תגיע בלעדיו. אז עכשיו צריך למעשה להקים מרכז מידע שחברות התעופה יכולות לפנות אליו, להגיד להם, חברים, יש פה טעות, בטוח, בואו תדברו איתנו, תעשו לנו, תתקנו לנו, תנו לנו וייבר לעלות אותו למטוס וכן הלאה וכן הלאה. מערך שלם שצריך לעבוד גם הוא, 24/7, טיסות יוצאות בכל שעות היממה, מסביב כל העולם, וצריך לטפל גם בזה. וכמובן המרכז הטכני שלנו שצריך עכשיו להתמודד גם מול פרויקט מהסוג הזה, 24 שעות ביממה, חגיגה אמיתית, ו כל הדבר הזה באמת אבל מביא בשורה התחתונה לשליטה ברמה אחרת לגמרי מכל מה שהכרנו של הגעה למדינת ישראל של התעבורה, הקטנה של היכולת לזלוג לישראל, הקטנת הסיכונים גם של הטרור, גם של ההגירה, גם של הפשע, וזאת היא המטרה, ואנחנו רק מתקדמים ומתפתחים בכיוון הזה. זהו, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה אורן. ואחרון אחרון חביב, לפני שאנחנו עוברים אל המרצה אורח שלנו, שמעון פקטרמן מחברת החשמל. שמעון, הפרויקט, חוץ מזה שהוא מעניין מאוד כשלעצמו ומיוחד, מוצע כאן, שמעון שלום, בגלל שהמסר הוא שאסור לנו לשכוח גם את אלה שקשה להם עם הדיגיטל. אמנם מנורה הראו לנו קשישים שמסתדרים יפה עם האפליקציות, אבל לא כולם יכולים, שמעון, בבקשה. תודה, תודה. שלום לכולם, שמי שמעון פקטרמן, ראש תחום רב ערוציות, מחלקת דיגיטל לקוחות בחברת החשמל. אני אספר לכם היום על הסניף ההיברידי שלנו. אז בתור מי שמסיים את הסרט של המצגות, אני רוצה קודם כל להחמיא לכל המציגים על השירותים הדיגיטליים המתקדמים שהוצגו, אבל בעצם מה קורה עם לקוחות שלנו שהם קצת פחות דיגיטליים? בין אם מפאת הגיל או כל סיבה אחרת, או שהם נדרשים לבצע תשלום והם רוצים לבצע אותו באמצעים שלא כל כך מתכתבים עם דיגיטל, כמו צ'קים או מזומן חס וחלילה, או שסתם הם זקוקים לקצת מגע אנושי בשירות. אז בדיוק בשביל זה חברת חשמל מציגה את העמדה ההיברידית. בעצם העמדה ההיברידית או סניף השירות ההיברידי דיגיטלי, כמו שאנחנו קוראים לו, משמש כחלופה לסניף קבלת קהל המסורתי שיש לנו. הסניף משלב גם אפשרות של שירות עצמי וגם שירות של נציג אנושי, תוך כדי סגירת מעגל טיפול מקצה לקצה. בעצם הקשר עם הנציג השירות מתבצע באמצעות תקשורת של וידאו ואודיו, כאשר נציג שירות יושב באיזשהו אתר מרוחק במרכז יהודי שמרכז את כל הנציגים שעובדים מול העמדות המיוחדות האלה, שאתם יכולים לראות פה בצד שמאל. מה בעצם הלקוח יכול לבצע בעמדה הזאת? אז קודם כל, הוא יכול לבצע תשלום במגוון אמצעים, שזה כמובן כרטיס אשראי, צ'קים, וגם מזומן, עם אפשרות לקבלת עודף. הוא יכול לקבל תפסים ושוברי תשלום, שהנציג מפיק עבורו במקום. המכונה יכולה לסרוק תפסים שהלקוח ממלא או מביא מהבית. והעמדה גם יכולה להדפיס את כל הפרטים שנדרשים לתשלום על גבי צ'ק ריק שהלקוח מכניס למכונה, ומה שנשאר בעצם ללקוח, זה לחתום עליו ולהכניס אותו לתוך המכונה להפקדה. כמובן שהסניף מונגש במלוא עם לקוחות עם מוגבלויות. בעצם הבסיס של הסניף זה מכונה שנראית בצורה כזאת. יש לה פה את המסך לתקשורת עם הנציג, יש לה פה פתחים שונים להדפסה של תפסים, להכנסה של צ'קים, להדפסה על צ'קים, להכנסת שטרות וקבלת עודף. יש כאן לוח מקשים, שפופרת לכבדי שמיעה שאפשר לדבר עם הנציג, ומסך לפעולות עצמיות שאנחנו מפתחים בימים אלה. אז אני אראה לכם סרטון קצר שמדבר על העמדה, ואני תוך כדי הסרטון גם מלווה את זה בהסברים.
אוקיי. אז בעצם הסניף הראשון הוצב בנהריה כפיילוט, וכבר בהתחלה היה לנו אתגר. הסניף היה אמור להיות מוצב בתוך מבנה המשרדים של אזור נהריה, משרדי חברת חשמל, אבל הייתה בעיה לוגיסטית, ולא יכולנו להציב אותו בתוך העמדה, ואז בעצם השותף העסקי שלנו, שזה חברת היי בלמות, התגייסה והביאה מבנה נייד, מבנה יביל, ובעצם המכונה הוצבה בתוך המכונה הוצגה בתוך המבנה הזה, אתם יכולים לראות את המכונה בעצם, כאשר כל החלק התפעולי שלה, כל המחשבים והכספת נמצאים מאחורי הדלת הנעולה, וללקוחות יש גם נקודת המתנה ממוזגת, עם בר של מים, העמדה נגישה. ככה בעצם נראית העמדה של הנציג שיושב ברחוק ומתפעל את העמדה. יש לו שליטה מלאה על כל הפתחים של המכונה מצד אחד, יש לו מצלמת וידאו שרואה את הלקוח שעובד מולו, ויש לו גישה למערכות הפנים ארגוניות של חברת החשמל. אז כאמור, במרץ 2021 הוצבה המכונה לראשונה בנהריה. הנה אנחנו יכולים פה לראות לקוחות שבעצם מגיעים, מקבלים את השירות המלא, ואפרופו הלקוחות הפחות דיגיטליים שדיברנו עליהם, יש פה את הגברת הנחמדה, שגם מסתדרת עם המכונה, וגם רוצה לשלם במזומן. ואפילו היא מקבלת עודף במטבעות. הנה, הנציג מרחוק שולט על העמדה, סוגר את הפתח, המכונה סופרת את השטרות, ומחזירה עודף. יש מקום להכניס שוברים לתשלום, וכמובן אפשרות לשלם גם באשראי. תוך כדי הפיילוט היו כל מיני נושאים שהתגלו שהיה צריך לשפר. לדוגמה, לקוח שהנציג רואה אותו בעצם את הפנים שלו, אבל אם הלקוח קצת מתקשה בפעולה של מה לעשות בתוך המכונה, הנציג בעצם לא רואה מה שהלקוח עושה, ואז הוצבה מצלמה נוספת מאחורי הגב של הלקוח, ואז בעצם הנציג יכול להנחות אותו, אם הוא מתקשה, איזה פעולות לבצע. שיפור נוסף שהוכנס, לקוח יכול להכניס צ'ק ריק לתוך המכונה, המכונה מדפיסה כבר את הסכום לתשלום, את התאריך, לפקודה, כל מה שנשאר ללקוח לעשות זה לחתום על הצ'ק ולהכניס אותו חזרה לתוך המכונה. אתגר נוסף שבעצם היה, המכונות האלה מיועדות להצבה במקומות כמו קניונים או עיריות, מקומות נגישים לקהל הרחב, ובעצם אין שם נציג של חברת חשמל שיבוא ושיפתח ויסגור את הדלת בבוקר ובערב. הפתרון בעצם שנבחר, הוצבו דלתות פנאומטיות שנפתחות ונסגרות, ויש מנעול אוטומטי שנשלט מרחוק על ידי אפליקציה. זאת אומרת, אותו נציג שירות מהמשרד שלו המרוחק פותח וסוגר את הדלתות, ואז אין צורך במישהו שיבוא ויסגור פיזית את הסניף. כמובן שיש גם מערכת על פסק שמחזיקה 30 דקות ונדרש להפסקת חשמל. אנחנו לא נמשיך עם מה שהלקוחות אומרים, אבל הלקוחות, אנחנו מבצעים סקרי דעת קהל אחרי השימוש במכונה, ויש המכונות האלה קיבלו ציון של שביעות רצון של 99 מצד הלקוחות, אז לא מעט. לסיום, כמו שאמרנו, הסניף הראשון הוצב בנהריה, הוא נחל הצלחה רבה, גם מבחינת שביעות רצון לקוחות, גם מבחינת ניתוח התוצאות העסקיות שלו, כולל הורדת cost to serve, ובעקבות הפקת הלקחים של הפעילות, אישר מנכ"ל חברת חשמל רכש ופריסה של 14 סניפים נוספים בארץ, 5 סניפים נרכשו ומיועדים לפריסה, כאשר במקרה, הסניף הראשון שהופעל היה ברעת, ואתמול היה טקס הפתיחה שלו במעמד שרת האנרגיה. זה הכל, אני סיימתי, תודה רבה להקשבה. שמעון, תודה רבה, ותודה רבה לכל המציגים. אני מקווה שנהניתם, האמת שמתבקש דיון אחרי סשן כזה.
אבל הפעם אנחנו עוברים ישירות למרצה